עוברים, עושים מעבר אחד כמובן, לקמפיין מאוד מאוד מעניין שקורה בארצות הברית, של כוכבים גדולים, למען הצלת חיים כאן בישראל. שימו לב. Hi, I'm Amari Stoudemire. I love Israel. I love United Hatzalah because they save lives every day. Join me this upcoming season to help save lives by pledging to donate for every point I score. These kids have already joined me on AmariSaves.com. Visit AmariSaves.com today to sign up and pledge. כן, זה מילה טובה גם לאיחוד הצלה כמובן, לאותו ארגון שמסייע כאן להציל חיים. שלום, קרול נוביל. שלום. אז את לא תדבר איתנו על הקמפיין הזה, אלא תדבר איתנו דווקא לצד הפחות נעים שקורה בארצות הברית עכשיו. יש התגברות משמעותית מאוד של ההסתה בקמפוסים בארצות הברית, בקולג'ים, נגד ישראל. נכון, אנחנו רואים את העלייה הזאת למרבה הצער בעקבות צוק איתן, אנחנו לא מופתעים. תראה, הסיפור של הסתה אנטי-ישראלית בקמפוסים בארצות הברית הוא לא דבר חדש, הוא לא דבר שאנחנו לא מכירים. יחד עם זה, צוק איתן הביא את הדברים האלה, כמו שהביא את הדברים האלה ברחובות ארצות הברית וברחובות אירופה, לדרגה גבוהה מאוד, זה קרה גם בקמפוסים. יש לנו התגברות, בסמסטר הסתיו, הסמסטר הנוכחי בארצות הברית, לעומת אותה תקופה השתקד, התגברות של 114%, עלייה של 114% באירועים אנטי-ישראלים. עכשיו, אני רוצה לומר משהו לגבי הטבע של האירועים האלה. אם בעבר היינו רגילים לכל מיני סוגים של מחאה, מחאה ורבלית, היום אנחנו מדברים על מחאה מאוד אקטיבית, קריאות לחרמות, למשיכת השקעות מישראל, וגם מיצגים שהם מאוד מאוד חריפים וקשים. אוקיי, עכשיו את אומרת שזה בגלל צוק איתן, אבל יש שינוי דרמטי גם קודם כל בדמוגרפיה האמריקנית, זה צריך לשים מצד אחד. היחלשות של אותן קבוצות חזקות שהיו מאוד פרו-ישראליות לאורך השנים, וגם הפוליטיקה האמריקנית השתנתה, הממשל האמריקני הוא שונה, זה משפיע גם על דת הקהל? תראי, אני יכולה להגיד לך שבהיבט של האירועים האנטי-ישראלים בקמפוסים, מי שבאמת לוקח את מושכות ההובלה אלה ארגונים פרו-פלסטינים, ואת זה צריך לזכור. מי בעצם מציס, מי בעצם מלבה את כל התופעה הזאת, ואני לא אומרת שהם היחידים שמעורבים בכך, כי גם האמריקאי הממוצע יכול להיות מעורב בזה, אבל מי שלוקח את המושכות אלה ארגונים פרו-פלסטינים, שאפילו מממנים אירועים כאלה גם מחוץ לכותלי הקמפוסים. אז זה אולי זה בועה, לא חברים? זה לא בועה. זה לא בועה משום שאלף, הזרמת הכספים שלהם היא מסיבית בעשורים האחרונים, ויש אוניברסיטאות שעשרות קתדרות ממומנות שם על ידי מדינות נפט ומדינות מפרץ, שהנושא של הקתדרה הוא הג'נוסייד והאפרטהייד שלנו. אבל אני מוטרד לא פחות מזה, מהחלשות הקול היהודי בקמפוסים. כשאני באתי למסע הרצאות בכמה אוניברסיטאות, אז הלל, ארגון סטודנטים אמריקאי, לא רצה להכניס אותי, כי אני קיצוני. לא רק זה. כלומר, כשזה נוגע אליך, אני מבין אותם. כן, גם אני. זה אני יכול להגיד. אבל כשהם אומרים, אנחנו לא מוכנים לקבל מגוון קולות בחברה הישראלית, אנחנו מזדהים עם קו מסוים ותו לא, והתמיכה שלהם בישראל הולכת ונחלשת. אתה שומע פעילים יהודים מצטרפים. זה לא רק שהם לא רוצים לקבל אנשים כמו פרופסור אלדד, הם גם לא רוצים לקבל מימון ממדינת ישראל. אני קראתי את זה, מדינת ישראל באה והציעה לעזור להם לעשות גם מצגות ומפגנות בקמפוסים כמו הארגונים הפרו-פלסטינים, והם אמרו לא, אנחנו לא רוצים להיות מזוהים עם מדינת ישראל, אנחנו מזוהים עם המשטר שנמצא כרגע בארצות הברית. דבר מבחינתי שממש לא מתקבל על הדעת. מה זאת אומרת אתם לא מזוהים עם מדינת ישראל בכל מה שקשור לזה שתוקפים אתכם? אני חושבת שפה הגישה צריכה להשתנות. יש פה ארגונים פרו-פלסטינים שממומנים על ידי ארגונים וארצות שהגישה שלהם היא אנטישמית לחלוטין כלפי היהודים. אני רוצה להוסיף, תראי, לא מדובר רק בארגונים האלה, יש גם מחלקות בתוך האוניברסיטאות, המחלקות אפשר לחשוד בהן שהן ממומנות על ידי, הן מממנות בעצמן, מחלקות ככה פנים אוניברסיטאיות שמממנות הפגנות פרו-פלסטיניות, מזה אי אפשר להתעלם, זאת אומרת, מהתמיכה של האוניברסיטאות. אנחנו ראינו את זה גם בשנה שעברה, האגודה ללימודים אמריקאים והאגודה לשפות מודרניות קראו לחרם על ישראל. נכון שזה זכה להתנגדות של 200 ראשי אוניברסיטאות אחרות, אבל אי אפשר להתעלם מזה שהפעילות הזאת כרגע מתחילה לעבור ממשהו שהוא בשוליים למשהו שהוא בפרונט.
למשהו שהוא מרכזי לחלוטין? קודם כל, אנחנו שנים נהננו מזה שהיינו הסיפור החביב על האמריקאים, ועכשיו הסיפור החביב עליהם הוא הפלסטינאים. זה הדבר ראשון, זה המצב. דבר שני, יש לנו ראש ממשלה, היינו מאוד חביבים עליהם. תראי, גם המחקר הזה מדבר על זה יחסית למה שהיה פעם, אבל יש לנו גם ראש ממשלה, יש לנו ראש ממשלה שמאוד תרם לזה, הוא רק לאחרונה הטיף להם מוסר על הערכים האמריקאים, אז יכול להיות שהחבר'ה הצעירים כנראה לא כל כך אוהבים שמטיפים להם מוסר, אבל כל הדבר הזה מצטרף לעוד משהו. תראו, בשנות ה-40 הייתה הגירה ענקית של יהודים מאירופה לארצות הברית. אז גם הדור הראשון וגם הדור השני, בעקבות המלחמה, אזרחים ערבים לא יגרו? אחרי מלחמת העולם השנייה, בנות הברית הביאו לידי סיום את מלחמת העולם הראשונה. מה את אומרת בעצם? שמה? שעברו מספיק דורות כדי שאנשים יגבשו דעה עצמאית לגבי מדינת ישראל? הדור השלישי, שזה מי שאנחנו רואים עכשיו, בדיוק כמו שקורה אצלנו. זה גישה בריאה מבחינתך לא לרצות את עזרתה של מדינת ישראל כנגד מה שקורה בקמפוסים? זה נראה לי בלתי הגיוני בעליל. רוצים להזדהות עם ישראל. הם לא רוצים להזדהות עם מדינת ישראל. נכון? תראה מה פרופסור הולדן אומר, לא רוצים להזדהות. זאת אומרת, אז מגיע להם ההפגנות האלה אולי. תקשיבי, מאיה, את אולי לא זוכרת שאנחנו בגודל של שכונה בטקסס. מה זה קשור? זה קשור מאוד. אני לא מבינה מה זה קשור. אז על אחת כמה וכמה הם צריכים להילחם ולהזדהות עם מדינת ישראל. תקשיבי, אבל יש כנראה כאלה שמסתכלים על מה שקורה פה, ולא מזדהים ממדינת ישראל. את זה אנחנו צריכים לקחת בחשבון. ארגון הלל, שלא הסכים לקבל את פרופסור אלדד, מסכים איתם? זה לא מדבר על עכשיו, הוא מדבר על לפני הרבה שנים. אני רוצה להיכנס לעניין הזה. אני לא חושבת שהעניין הזה בכלל קשור לאם אתה מזדהה עם מדינת ישראל או לא. תראו, כאן יש, אני חושבת שצריך לעשות הפרדה מאוד מאוד ברורה, בין ביקורת על המדיניות של מדינת ישראל, שהיא לגיטימית, גם אנחנו בתוך עצמנו מבקרים את עצמנו, שזה בסדר, זה מקובל, וזה רגע. את גם הזכרת בעצמך עניין צוק איתן. יחד עם זה, וכמו שאמרה מזכירת המדינה סוזן רייס, ברגע ההפגנות האלה הן אנטי-יהודיות, זאת אנטישמיות, רבותיי, פה אין מה לטעות, צריך לשים פה את הקו ממש ממש בין ישראל לבין לחלוטין. בארצות הברית אנחנו קשה לנו לפחות מנטלית לחשוב על פעולות אנטישמיות. זאת אומרת, אם יש מדינה שב-60 השנה האחרונות מאז מלחמת העולם השנייה, וגם לפני, היהודים הצליחו בגדול, בענק, התבלטו, השתלטו אפילו אם תרצי, במובן הטוב של המילה, השתלבו. ואם זאת, זה נכון, יחד עם זה. אז זאת ארצות הברית, היום אני צריך לחשוב על זה שארצות הברית הופכת למדינה אנטישמית? מה שאתה רואה מה זאת אומרת, יש קבוצות איסלאמיות. כמו שהיום אנחנו נאלצים להיות עסוקים בלהסביר לעולם למה הוא קורה. יש קבוצות איסלאמיות שאנחנו נאלצים להילחם בהן בכל מקום בעולם. באירופה יותר, בארצות הברית אולי פחות. עטילה, יש שם צרפתים שהולכים בפריז בברקלי, ואומרים... בקליפורניה, הרבה יותר קשה לשכנע לגבי צדקת הדרך של ישראל, מאשר למשל בקולומביה ובניו יורק. ויחד עם זה, סליחה מהי, רק אני אוסיף דבר אחד, יחד עם זה, אני לא אומרת שאמריקה לחלוטין, מדינה אנטישמית, זה בכלל לא דבר שאפשר לדון עליו. אני גם לא חושבת שכל הקמפוסים אנטישמיים. יחד עם זה, אי אפשר להתעלם היום מקריאות על אפרטהייד, ג'נוסייד ישראלי, דה-הומניזציה ודמוניזציה, מיצגים של, אתה יודע, אתגר הקרח, יושב ראש הסנאט הסטודנטיאלי באחת האוניברסיטאות הגדולות, שהפך על עצמו דלי של דם כאיזשהו אלמנט סמלי לדם הפלסטיני, וצריך לזכור, אלה אלמנטים של אנטישמיים, תיאוריה קונספירציה. אבל למה אנחנו לא מסוגלים לקבל את זה שבאמת הם חושבים שלפלסטינים מגיעה מדינה? לא, מה שיקרה. וכשראש הממשלה, אני שואל ברצינות, למה אנחנו לא מקבלים את זה, פרופסור אלדד, כשראש הממשלה אומר, אנחנו נבנה בכל מקום, ואנחנו זה, והם האשמים, ובגללם אין שלום, והערכים שאובמה מייצג זה לא ערכים אמריקנים, זה מחלחל אצל האמריקנים, הם לא מוכנים לקבל את זה, ואומרים, בוא נה, רבק, די. אז בדומה למה שקרה באירופה, זה איפה? זה אצל האוכלוסייה שהדללה לארצות הברית. המוסלמים שהגיעו לשם, תומכי המוסלמים שהגיעו לשם. אתה הולך היום בפריז, ואתה אומר שאתה לא רואה צרפתים. זה קורה לאט לאט גם בארצות הברית. אל תתממו. מתממים. אתם מתממים, אתם חושבים שזה האמריקאים, זה לא האמריקאים. זה אותם אזרחים ערבים שפשוט יצאו כנגד מדינת ישראל מכל מקום בו הם יהיו וינצלו כל הזדמנות. את אומרת לי שאני לא אתממ. אין לך מה לחיות בחרדות, אתה במדינה ריבונית ועצמאית, עצילה, ואין לך מה לפחד לחיות במדינה שלך. ארצות הברית תומכת בנו גם מתוך אינטרס שלה. אז נכון, עם כל הכבוד לארצות הברית, אתה לא צריך לפחד במדינה שלך. הדבר היחידי שאני רוצה להוסיף עוד לדיון הזה הוא שנכון שיש הרבה מאוד אלמנטים אנטי-ישראלים שמגנים לכאורה את המדיניות הישראלית ואת הכיבוש ואת העוולות ואת האפרטהייד. היהודים בארצות הברית שמצטרפים להפגנות האלה
שיזכרו שהם הבאים בתור, כי נכון. בשורש השנאה הזאת יש כן. אנטישמיות. נכון. והם ישלמו את המחיר ויבואו אלינו על ארבע למצוא פה מקרה. כן, זה המילה, השימוש במילה אנטישמיות, שוב, אני מודה, קשה לי מאוד. קשה לי מאוד לחשוב על ארצות הברית כמדינה אנטישמית. ושוב אני אומרת, אנחנו לא מדברים על זה בכלל. אני אומרת שבקמפוסים יש היום אווירה. מדובר בעיקר על אווירה, גם על אירועים, אבל גם אווירה שהיא אנטגוניסטית, שהיא מאוד עוינת. זה מסכן חיי יהודים? לא מסכן חיי אדם חד משמעי. אנחנו מדברים על חברה אמריקאית, אנחנו צריכים לזכור שחברה אמריקאית היא חברה שנוטה לכבד את השונה. יש שם נורמות מאוד מאוד מושרשות. כך גם היה בגרמניה. חיי סטודנטים יהודים, אי אפשר לומר שהם בסכנה. יחד עם זה, האווירה העוינת, גם ממנה אי אפשר להתעלם. ובמיוחד שיש סממנים של אנטישמיות כמו תיאוריות קונספירציה לגבי תגיד, מה יש לכן אתן היום? גם מאי וגם אורנה, אני קורא אתכן לסדר. זה ויכוח מאוד לוהט, אני מאוד מאוד מסכימה שהדברים האלה באמת מעוררים תחושות מאוד מאוד לא קלות. להיות סטודנט יהודי בארצות הברית ולהתקל בתופעות האלה, זה לא דבר פשוט. ולנו יש את הרגשות שלנו. אוקיי, ואנחנו נמשיך לעקוב אחרי הנושא הזה. מה שמאוד מדהיג זה שאנחנו לא שמים לב שאנחנו נכשלים בזה שאנחנו ממשיכים להסביר לעולם כל הזמן למה הוא טועה. כן, אוקיי. כן, אונו ליל, תודה. או שאנחנו בכלל מסבירים לעולם, אנחנו לא אמורים להסביר. עוד הפסקה, מיד חוזר. אנחנו לא אמורים להסביר לו על מה...